בראבו! כל הכבוד. תודה. צולמת. איך קוראים לך? ישי. ישי מה? גילרון. גלעון? גילמן י' למד רש ורנון. גילעון? גילרון. גילרון. גילרון, דאבל סי. אוקיי, אז אני אתייג אותך ביוטיוב, כן? כן. אוקיי, ישי גילרון.
בראבו. איך קוראים לך? איך קוראים לך? ספיר. ספיר מה? בירנבאום. בירנבאום. אז אני יכולה לראות את זה ביוטיוב? כן, בטח. ספיר בירנבאום וישי גילמן. אני מעלה את שניכם. אוקיי, אני אעלה עכשיו עם התאריך. אם לא, אז אני אכתוב בטח תחנת רכבת סבידור תל אביב והתאריך של היום. אם אני לא אזכור עד שאני אגיע את ספיר בירנבאום. תודה רבה. מקסים ניגנת. נוגע ללב.